אז עמדו כולם, אז אמרו, בואו נשאר אלינו שלום עליכם. אז היו 30 גרמנים ששרו שלום עליכם. מרים חלתה מזה. ואז ראיתי מה זה מחזה אבסורד לגמרי. עבור הרבה שנים, בשיא של המקום הגרוע הזה של אושוויץ, גרמנים מתחרטים, שרים שלום עליכם, אבל לבקש מחילה מהיהודים. אחר כך הייתי במיידנק, ואושוויץ לא כל כך השפיע עליי, כי למעשה הכל ראיתי כבר פעם. אז במיידנק זה יותר אינטימי, היית שם במיידנק. ושם, היות וזה לא בממדים של מיליונים, אז הרגשתי את הזוועה האמיתית של השואה, ושם באמת יצאתי בהרגשה לא טובה. אבל מצד שני, כשהייתי בפולין, אז די מהר הרגשתי שאני בבית כפרות, ואני הרגשתי את היהודים בכל המקומות, מרגישים אותם, זה דבר כזה. כשהיינו בקרקוב, במלון, איזה סיפור לא משנה, קיבלנו חדר גדול, וזה, ראיתי שכל הרהיטים, ואני בטוח שלרהיטים יהודים היו, של יהודים, ובאמת היה לי תחושה מצחיקה, היה לי איזה מין סלון בהתחלה, ישבתי איתה ושוחחתי עם הנשמות, הלא טהורות. מה? היה צריך לזכות אותם, עכשיו הבנתי למה. אבל בסך הכל פולין הייתה בשבילי, יצאתי מזה ללא תחושה, לא לטוב ולא לרע, כי למעשה הגרמנים עשו תרגיל די מלוכלך על הפולנים. השתמשו באנטישמיות מושרשת של עם כלפי יהודים, והשתמשו בהם כדי לעזור להם לרצוח יהודים, שלמעשה השליטה עצמה לא הייתה בידיים שלהם. הם גם עצמם היו קורבנות של הנאצים, אבל היותם קורבנות, הם לא נהנו שהנאצים הורגים עוד יותר קורבנות אחרים עליהם. זאת אומרת, שאני לא חושב שפולני, אני יכול להגיד קצת הכללה, שיש פולנים שהצילו יהודים, שהפולנים כל כך הפריע להם שרצחו היהודים, אבל מה אני יכול לבקש מהדור של היום? אז בכל מקום, כתב ים סיפרה לך בתי כנסת וכו', נתקלנו בכל המקומות שם. והדבר השני החשוב ביותר, וזה מתייחס לרב יוסף עוד הפעם. היינו שם בנבי דושין, לא נבי דושין, היינו, איך קוראים לזה? לעיר הזאת, אני יכול לעיר שלה עכשיו עם הבית, מה? דוביסטן, סאנז זורים. סאנז. אז ראיתי שם את האוהל של הסאנזר. ראית את זה שם? לא הייתי בנבי. אז ראשית כל, פה, שראיתי את הבית של האוהל של הסאנז, כבר ראיתי פגניזם כבר, שלא יכול להיות שבונים מישהו עושים לו כמו אצל הנוצרים עושים את זה. ונכנסתי שם, ראיתי, יש לי גם הצילום של זה, אם תבקשי ממרים, תראי את זה, ושם כתוב על לוח שיש, היות
והיהודים הלכו לטבח כאשר אמרו שמע ישראל ונהרגו על השם, אנחנו היהודים הממשיכים צריכים לשלוט נאמן במחשבות האחרונות שלהם, אנחנו צריכים לשמור על היהדות על מנת לבייש אותה. כשראיתי את זה היה לי הלם תרבותי. טוב, יכול להיות שאני בא גם מחינוך אחר, של גויים וכו', איך ייתכן שרב במקום לשאול שאלה למה הוא לוקח את השואה דווקא. זה מה שזה אלוהים עשה, אנחנו צריכים להשלים עם זה. ועל מנת לחזק את עצמנו אנחנו חייבים להמשיך. אז הבנתי שיש בי ביהדות המסורתית אורתודוקסית פער שאני מקווה עד יום מותי לא יבוא, ואני עוד רוצה טוב צבא שאני אוסר על רב שיתקרב ליד קברי. שאלה הבאה. דיברת עם הבנים שלך על הרב? או זה היה... עם בנים אפשר לדבר. תבין אשתי גדולה, תבין. הם לא. אין, שמעת על לוינס? על הפילוסוף לוינס? לא. לפחות אני... I'm honest. מה? לא. אז לוינס זה פילוסוף צרפתי. שמעת על השם הזה, לא חשוב. אז הוא אומר, הוא למעשה היה בחור ישיבה שבא לצבא בגיל 18. והוא אמר שאנחנו, את עכשיו, מה שאת, כי את מדברת איתי, והקשר שלך איתי מאפשר לך להיות את. לא רק קל לי להסביר את זה עכשיו, אז אפילו משתמש במכשיר הקלטה, להוכיח את זה. אבל אין לו תשובה בין יחס לאב לבן. שיחס לאב ובן, יש כבר מעמד קודם שלא מאפשר דיון חופשי. ואי אפשר לעבור את זה. וגם אני לא מעוניין, והם פחות מעוניינים ממני. ואני לא חושב כאב, אבל עשיתי את זה תמיד באופן אינטואיטיבית, היום זה כבר לא יפריע להם, אבל שאב חייב להיות דמות של אדם חזק ומאוזן, ונתחיל למכור להם את השמטס האלה, בעיניי זה מבוכח. אני לא מוסיף כלום, זה גם לא עוזר כלום. אז שהם ישפטו אותי לפי מה שהם רואים אותי. לא על אבא, אני לא אוהב לדבר בדרך כלל על אבא. שמת לב שעד עכשיו לא דיברנו על אבא, רק על ההווה, העבר, הקרוב, של אבא. אבל הגשת זהות כניצול שואה כל השנים? לא. לא הגשתי, זה של שתי סיבות. שהמקרה שלי הוא יוצא דופן. אני הייתי ילד במסגרת נוצרית. וכל יוצאי השואה בעוד מחנות ריכוז, שבמערכת הזאת הם האצילים של הניצולים. ואני לא יכול לבוא לקרוא את הסחורה שלי למי של מחנה ריכוז, שחוויות שלו היו מעבר מה שאני חוויתי. למרות שאני לא כך מסכים עם זה, אבל אין פה מקום לדיון, זה אידיוטי. אז לעולם לא הרגשתי זהותי. אבל לא, אתה לא מסכים עם זה? מה? אני טוען טענה אחת, שברגע שכואב, אי אפשר למדוד. ומי שמודד עושה זה מחולשה. אבל עדיין אתה לא חושב שאתה... מה? עדיין אתה עושה איזה היררכיקה של סבל.
ההיררכיה שלי, אני אוהב להיות, אני תמיד כשאני בהיררכיה, אני הולך במיעוט ולמטה, זה לי בעיה. אני מאוד דומה, מה? אני מאוד דומה במעמד של מטה. בפרט שמדובר על דברים שזה נקרא לא נעים, אז למה להיות למעלה? אשר זה לאחרים, זה לא... זה לא להפך, זה טוב. אמרת שתי סיבות, אמרת אחד בגלל זה והשני לגבי הזוגית. מה? למה לא הגשת את זה כניצול? אמרת יש שתי סיבות. עכשיו, הסיבה הראשונה שזה, הסיבה השנייה שאני אדם טיפש. מה זה טיפש? שחושב שהוא יותר חזק מהעבר. אז כנראה שעם ההזדקנות, עם ההחלשה, והיכולת, הקושי של התמודדות יותר קשה, אז אמרו לי, לא כל כך, אתה באמת ניצול שואה. נשאת עדות ליד ושם? כן. הייתי בשתי קורסים. אבל לא מסעת עדות לאחרים. בואי נגיד ככה, יש כל מסרתי לך עדות, והספר שלי כבר בספרייה. ויד ושם יש לי בעיה. הספר שלי שכתבתי, רק על ידי פרוטקציה הצלחתי להכניס אותו לספרייה. אוקיי. ביד ושם? כן. כשחשבתי זה חובתי, לא אכפת לי שזה לקחו, לא לקחו, אבל לא הבנתי למה. אז עם פרוטקציה דיברו עם הנשיא, על איזה איש חשוב שם, אז זה נתן נורא להכניס את זה. כל מוסד מסתאב עם הזמן, זה ברור, זה טבעי, זה לא... יש שם קונספטים מסוימים שמישהו כותב על השואה, אסור להראות זין של גבר. הבנת אותי? שזה דבר רק... זה זכותם, אני לא... אני המופרע, לא הם. למה? יש להם אחריות מסוימת. מה? יש לה... בואי נגיד ככה. מה שהם עושים, הם עושים דבר מאוד חשוב, ולפי דעתי אני מסכים איתם על 101%. זאת אומרת, אם לא היה מוסד כזה, אני הייתי חולה מזה. אבל היות שכמו כל מסורת מנוהל על ידי בני אדם, אז זה לא יכול להיות מושלם, זה הכל. אבל בעיניי יש בו חשיבות של רמה עליונה, וזה המוסד, אחד המוסדות, יש גם בניו יורק עכשיו, בכל המקומות, שהוא למעשה לא מבייש את המיטה המבוישת של אנשי השואה. זה פעולה מסוימת. לא לשכוח. חשוב מאוד. אבל לא כל אחד מתאים למסגרת הזאת, שעל מנת להצליח במערכת הזאת, הם חייבים לעשות חוקים מסוים. היות ואני אף פעם לא נכנסתי לשום חוק, אז זה בסדר. אבל קיבלת משהו מהקורסים האלה? מהקורסים להרצות, שני דברים. יש את כל, קיבלתי הרבה, היה פסיכולוג מצוין שם. שהבנתי ממנו שאני לא מתאים להרצות, אני כן יכול להרצות, אבל לא מתאים, כי הנכון הוא שמבנה של אנשים שונים. ואם אני לוקח את הגברת שהייתה נוצריה עד 67, היא נורא נהנית, במחאות זה לא, תני לה פעם בשבוע לבכות
הסיפור של הקדמות של היוצאות, גם פגשתי איזה איש אחר, זאת אומרת, הרבה אנשים שאני פגשתי, הפכו את זה של raison d'être. אתה יודע מה זה raison d'être? אבל מה? זה חיובי, כי הם למעשה, אם אנשים כמוני, השואה הייתה נשכחת אתמול. והם עושים פעולה חשובה, שבעיניי היא מאוד חשובה, ואני לא מסוגל לעשות את זה, כי אנשים כאלה לא מסוגל לחזור על אותו משפטי. שמעתי אותם כמה פעמים, חזרו מילה במילה ובחרו באותו רגע. זה חשוב מאוד מה שהם עושים, שלא תמיד זה לא נכון, אבל not my cup of tea. ודבר שני שלמדת, שקיבלת מהקורס? והדבר שני שקיבלתי מהקורס, שלהכיר את המערכת שלי, שאף פעם לא הייתי ביד ושם לפני. אוקיי. פעם. ואז ראיתי את המוזיאון, ראיתי את הדברים, ראיתי כמה מבזבזים כסף, איך מחסלים יער בשביל זה. טוב, אם זה בשביל נשמות טובות, כל עץ שנקרא תהיה שווה. לא, אבל זה... איך אמר חוק פרקינסון, את מכירה את חוק פרקינסון? שברגע שמוסד נכנס למבנה מפואר שלו, הוא בדקלה, הוא מתחיל לרדת. כנראה בדאבוני הרב יד ושם הגיע למבנה המפואר שלו, וזהו גם האלטרנטיבה. אני לא שם, חוק פרקינסון. Law of diminishing returns. מה? The law of diminishing returns. אבל איך אתה מרגיש עם הזיכרון הקולקטיבי של השואה פה בארץ? הזיכרון, ראשית כל אני מאוד מושך, אבל אני רואה בצורה חיובית ביותר, שבאופן מלאכותי, יום בשנה, עושים את הדבר הזה, שזה למעשה, זה דבר מושרש כמו ליל הסדר. ויום הזיכרון הוא למעשה, הוא אירוע, בעיניי יותר חשוב מה שכל אירועים אחרים, הוא למעשה מראה לעם החי בישראל, כי למעשה זה מה שהיה. אבל הצד הפוליטי של הדבר לא כל כך מצא חן בעיניי, שהכוונה מאחורי כל זה אומרת, אם הייתה מדינה עצמאית אז לא היה קורה את זה. אבל זה זכותם, לא מפריע לי, אבל בעיניי זה אירוע מאוד חשוב. אבל חוץ מזה, עוד פעם, אני משמם אותי. מה שאמר הרב המפורסם הזה, הוא ביטא 50% של האוכלוסייה בארץ, של מדינות המזרח, שרואות בזה שמחה לעד, שסוף כל סוף, היות והאלוהים הוא ספרדי, הוא מזרחי, הוא נקם באשכנזים הדפוקים. והם לגמרי לא אכפת להם על השואה. עובדה, ההתבטאויות, במזרי, אני לוקח כל מי שמתבטא בנדון של מדינות המזרח. גם אני היו לי שיחות גם כן. מה שאמר, ובעיניי זאת הכחשת השואה שמגיע לעם, כי העם הזה לא בשל לפי דעתי להיות עצמאי. ומה שקרה עכשיו, לפי הערכתי נדבר לעתיד, הרב יוסף שם את המסמר הראשון בארון המתים של המדינה. כן? אם הייתי למשל בגילך היום, הייתי. הייתי עוזב את המדינה, שזה מסוכן לי. כן? שברגע שאדם נותן הצדקה לרצח של 6 מיליון יהודים, אין לי מה לחפש אותו.
אז הם כתבו את זה הרבה שנים. כן, אבל לא ביטו את זה ברמה הזאת. והציונים שבגלל הם לא עלו ככה וככה. טוב, זה סיפור, טוב, זה זכותם היה לא לתת להם לדעת. איך הוא אמר, יש 3 סיבות שהייתה שואה. הציונות, זו הסיבה הראשונה, זה האמנציפציה והשכלה. וזה 50% של עם. זה יותר מסוכן מהשואה? מה? זה אותו רמה של מכחישי השואה. מי שיציל אותנו זה הפרוסלבים הרוסים. זה לא ברצינות. אם לא היו ברוסים היה אסון. אני מקווה שיגיעו לזה 1,000,000 פרוסלבים לארץ. גם לפני 100 שנה, מי הקים את היישובים, הכפרים בצפון הארץ, יבניאל וכו' וכו'. רפול. הוא גוי רוסי למעשה, כי זה הסבתניקים. אתה יודע מה זה סבתניקים? הייתה ברוסיה קהילה של אנשים, לא, של נוצרים, שהחליטו לעבור מיום ראשון לשבת. קראו להם הסבתניקים. והשלטונות השצ"ר ניקו אותם, עטפו אותם, אז באו לארץ. ואלה הקימו את כל הכפרים בצפון. אחר כך באו ליהדות לאט לאט. אבל תראי, את לא רואה שמה לב שכל הכפרים והשורשים והגלילים חזקים ובריאים? אתה קורא על השואה? אתה קורא ספרים על אף פעם השואה? לא. סרטים? לא קראתי אף פעם. לא רואה סרט אף פעם. לא. שום סרט? זה עוד פעם, זה חולשה שלי. ואני שונא להזדהות ב100% עם משהו. כשאני רואה סרט על השואה או אני קורא ספר, יש הזדהות מיידית. אני לא אוהב את זה. לא קרה. איך אתה מסביר שאתה לא רוצה להזדהות? שמה? שאתה לא רוצה להזדהות עם משהו? 100%. היות כנראה זה גם נפשי או משהו כזה. לא יכול לדעת. אבל אני לא אוהב להיות במצב שאין לי שליטה על התחושה שלי. אני חייב תמיד לשלוט. זה יכול להיות אחת הסיבות של השואה כנראה. טוב, זה היפר דיפר, את יודעת מה זה? שבילדות תמיד חייבתי לשלוט על כל שנייה ממחשבתי, אחרת הייתי אבוד. יכול להיות, אבל זה סתם, קשקוש, זה לא רציני. אבל אף פעם לא הכנסתי את עצמי עם הזדהות של 100%. אני לא יכול להיות במצב שאני לא שולט על המערכת התחושות שלי. אתה מרגיש שייכת למשהו? מה? אתה מרגיש שייך למשהו? שייך? אני מרגיש למשל, אני עכשיו, את שייך, אני שייך לך. אני מאוד נהנה מכל שנייה להיות איתך, ואני שייך לך. עכשיו תלוי באיזה מערכת אני שייך. אז אני לא מצפה מראש, לא מחליט מראש למי אני שייך. אני שייך למישהו שמוצא חן בעיניי, מערכת טובה, כוס יין טוב, גבינה צרפתית, איזה משהו, אז אני שייך. אבל לעולם אני לא מגדיר מראש למי אני שייך ומה אני שייך. חיפשת שייכות בחיים? לא הבנתי את השאלה. חיפשת... מה זה שייכות? תסבירי לי. כן, זה הרגשה שיש לך את המקום שלך, ואתה טוב לך שם. לא, בזה אני קוסמופוליטה. אני למעשה מרגיש טוב בכל מקום ומיד. אני לא חייב לראות צלב או בית מגן דוד
או לשמוע שפה XYZ, ויש לי תקשורת מיידית עם בני אדם אפילו שאני לא יודע את השפה שלהם, והם גם מרגישים אותי מיד, ואני ביחד איתם, אין לי בעיה. אם אני שייך למשהו, אז נגדיר את זה לאנשים שהם חיובים לי. אבל להחליט שייך למשהו. טוב, אני שמאלני, שונא דתיים, זאת אומרת, יש לי מערכת מחשבות שלי, אבל על כל הגדרה שאני אגדיר לך, אין לי השתייכות ספציפית עליו, חוץ משונא דתיים. מה? זה עבד לי. הבנת אותי, חוץ אם יש לי שייכות זה שונא דתיים. מצאתי פשוט. אפילו שזה הבית שלך בעצם? מה? שנולדת בתוך זה? מה הבית הזה נתן לי? כלום, מושך. זרק אותי לעולם אכזר. מה הבית נתן? מה אני חי על הבית? כלום. אבא עשה ילדים, הוא לא יודע להתמודד עם זה. טוב, אני מאשים אותו לא בצדק, אבל כילד אני יכול להאשים אותו. אני לא ביקשתי שיוליד אותי. אז למה הוא שלחתי לאינפרנו הזה, לדבר הזה? הוא לא היה צריך לעשות אותי. אז הוא יכול לעשות אחרת. למה? אבל את שואלתי למה אני, זה התשובה, מה ששאלתי קודם. אני לא מאשים אותו כאב, אבל אי אפשר לבקש ממני להיות שייכות למשהו. על הנוצרים אני לא מסוגל להיות שייך, אני שונא, יש לי בחילה. היהדות היא למעשה לא ידעה לשמור עליי, היא בגדה בי למעשה. שבאתי פה היה לי מאבק קשה. ולמעשה, הצד החיובי של החיים זה התחושות, זאת אומרת, במקום לדרוש באופן כולל שייכות למשהו, אני מחלק את השייכות שלי בכל מיני פסטות. כוס יין, וכולי וכולי. יפה. חוץ משייכות אחת אנטי-דתית. זה הדבר היחידי שאני יכול להגדיר שיש לי שייכות. והדתיים עוזרים לי בעת לעת. כן, זה מעניין. נכון. אבל הרגשתי מהפיפה שלך, זה אחד מההישגים הכי גדולים שהיה לך, זה ההשכלה. זה התשובה לשייכות. דרשו ממני להיות עובד במפעל, לא רציתי. זאת אומרת, אם הייתי מקבל את השייכות שלך, לא הייתי כבר מת או איזה כזה. אדם אינטליגנטי, אבל בלי שום מטעם. בכלום. אז זה לא רציתי. זה השייכות. בעזרת חוסר השייכות שלי, הצלחתי לעשות דברים. יש אנשים שמקבלים מה שנותנים להם, כי... זה תמיד היה חלום שלי שיתנו לי, אף אחד לא מצא לנכון לתת לי. אני מצטער. כל מה שקיבלתי לקחתי, זאת אומרת, הרווחתי, אבל לא קיבלתי מתנה. אני כבר מחכה למתנה, אבל עדיין לא הגיע. מה שאני סובל מזה, אבל לא... לא קיבלתי מתנה, אבל אני לא שייכות לזה. יש שייכות, יש שייכות בקביל למשהו. מה זה שייכות? הבנת את השאלה שלך? מה זה שייכות? זה ציפייה לקבל משהו. תחשבי על זה. אני אחשוב על זה. לא, אין לי. מה? כל. רק כל. אבל זה לא רק זה, כן זה, אולי זה גם זה, אבל זה גם עניין של לחוות דבר כל כך נורא, זה כאילו שזה ההפך לעולם. זה כמו איזשהו גיהנום, חלום, אפילו חלום רע, זה לא יכול. ולחזור מהעולם הזה, לעולם שכאילו, יש איזשהו ניקוי, יש איזשהו הרגשה איך אני יכול לשייך לעולם. לא הבנתי את שאתה תחזרי לשאלה שלך, היה גם כוס נפלה. יש את העניין שאחרי מישהו
היה במצב הזה של... חוסר אונים, של סבל. ולחזור לעולם החופשי. כן. הוא מחפש את איפה המקום שלי. אחרי ראיתי וסברתי וחוויתי דבר כזה, איפה, אם אני... הבנתי את השאלה שלך, עכשיו הבנתי את השאלה. עכשיו, מה שאת שאלת, זה מתאים לילד שיוצא ממצב מסוים, הוא נכנס למצב אחר שמאפשר לו להשיג דברים, למשל. אם הייתי, בוא ניקח את הדוגמה של השמפו הזה שכתב בגוטנר. אם למשל, אחרי המלחמה, אחותי לא הייתה מוצאת אותי. המשפחה העשירה הזאת הייתה לוקחת אותי. אז הייתי מרגיש שייכות. אז הייתי בונה לעצמי מערכת, כי היה מישהו שעזור לי לעשות את זה. השכלה, בריאות, א', ב', ג', ד', ה'. והיות שמיד